Saudis in the Udis, Saudis in the Udis. Ieder ante tara tana mama jacuzzi. נו, יש שם את הקייס ובסיסי, נו. הוא לא מת. לא שמתי מים? המים שלי לא נזרק לי. יש שם עוד זומבי אחד 14 HP. ועוד אחד שממלא עכשיו HP. תעשה רן, תעשה רן. I know. הלו. אני לא דפק לך על זה בלוק. קופיפיס. יש לך את האקדח הזה פרם? כן. קדימה תעשה דודג'ים, יא שמן! מה אתה חושב שאני עושה, יא שמנדוז? יא טיקה. קאמן, קאמן! קאמן, מדן! קאמן! מונטה!